שנעית בראשית, עפה יונה אל צוהר ימי, ובפיה עלה טרף מעץ הדעת של סבי. ויעש לו סבי תיבה, ויתן בה פסוקים, פירוש ודרוש, ויעש לו תיבה, והוא שוחה בים התורה, ומבול על הארץ לא הובה. ואנו יושבים בצילו של עץ הדעת, מלקטים גרגירי בראשית. בשנה השביעית, לאור השקיעה, פרש סבי למלכות של טובה. נפתחו ארובות השמיים, ומבול לשחית הארץ לא בא. הקשת בשערי שמיים, אני בצילו של עץ הדעת, מלקטת פסוקי בראשית.